שלום, אני רחל אנטמן, מטפלת בתזונה ומאמינה מאוד באוכל אמיתי. אחד הדברים שאני יודעת שלגוף שלנו יש, אחד הכוחות החזקים שיש לגוף שלנו זה כוח הריפוי. כדי שהגוף שלנו יביא לידי מימוש את הכוח הזה, הוא צריך את הדברים הכי טובים, את חומרי ההזנה הטובים ביותר, כדי לממש את זה. ולכן ג'וס פלאס מבחינתי מהווה רשת ביטחון שנותן לגוף בדיוק ומשלים את כל מה שצריך.